טוב, אז כל מי שלא הבין למה אני מתכוון ורוצה לראות תמונות, אז למה תמונות? קחו סרטון. הציר מורכב בצורה כזאת עד לכאן. כל הציר נמצא עדיין בפנים. הנה, אפשר לראות מהצד. עכשיו, מה קורה? אצבע זה מכסה של הכיוונים, מכסה נרוסטה. האצבע שלי לא נכנסת, הנה היא נתקעת. אם אני מסתכל מהצד, מראה לכם מהצד, מה אנחנו רואים? רואים שאפשר לגשת רק לבורג הזה ולבורג הזה עם מברק פה למטה. כאן יש מכסה שעושים כיוונים, האצבע שלי לא נכנסת, תסתכלו, הנה אני נתקע. הבורג מאחורה שם, ומאחורה שם, אפשר להגיע עליו? ושני הברגים שעושים כיוונונים לציר, פה, מאחורי זה. יש פה מרווח, אפילו לא סנטימטר, יש פה 7 מילימטר לכל היותר. עכשיו, אם יש צירים מטבע הדברים, צריך לדעת שיש גם אפשרות לכוון אותם, לא סתם שמו פה צירים. מה שכן, הסמפ עצמו אמור להתחיל, כאן יושבת הדלת, יש מפה לסמפ 5 מילימטר, פה היה צריך להיות 5 סנטימטר בפנים. מה היה נותן לנו? שכל הציר היה חשוף. למה להביא את הסמפ? עד 0 מקום, כמעט נוגע בדלת, מה הסיבה? מה הסיבה? לא ייכנס פורק, לא ייכנסו מכשירים, הכל נכנס. הנה אנחנו עוברים לצד השני, כנ"ל אותו דבר. האצבע שלי נתקעת פה, זהו. אי אפשר להיכנס לעשות כיוון, אי אפשר לפרק את המכסה של הכיוונים, הנה. אתה מבין, זאת שגיעה בתוכנית, אין מה לעשות. זה לא, לא עושים כזה דבר. צירים צריכים להיות חשופים, לא יעזור בית דין. הנה הסמפ. יושב 5 מילימטר מהדלת. למה שלא יושב 5 סנטימטר מהדלת בפנים? מה הסיבה? אני מאוד מקווה שהפעם הבנתם, וזה הכל, זה טעות בתוכנית, אין מה לעשות.